במטה המבצעים של אל על, אנחנו יוצאים למבצע מיוחד ולא חשאי בכלל בעומק פריז, לעודד את הנבחרת הפראלימפית שלנו. אני מקווה שאתם מוכנים. תפילי הסוואה מאוד חשוב. רואים? בטח רואים. או שזה לא זה... יותר חזק. רואים לי את כל הפסון, איך זה עכשיו? אני מחלק לכל אחד מכם ערכת עידוד. בתוך הערכות האלה אתם תמצאו את כל הציוד הנדרש. חייבים לעבור קורס מזורז בצרפתית. עם כל הכבוד, אי אפשר ללכת ככה בפריז. אנחנו נתחיל מאוד מאוד פשוט. כשאתם רוצים לעודד, איך אתם עושים? קדימה, קדימה, עלי! איזה ניצחון! זה מניפיק ויקטוריו. יפה, תן לי ויקטואר! איך רואים? אלוף? שורפיון, ניצלתי לנו את זה? שאנחנו רואים מישהו בקהל מעודד איתנו את הישראלים, מה אנחנו נגיד לו? נדבר איתו בעברית, כאילו אני כתב את המילים, אני לא זוכר. אוקיי, mes amis, je suis très très fier de vous. הבנתם? השיעור עזר, השיעור עזר. אל אל ישראל, אל אל ישראל.